מסע הבועה הקסומה, תרגול מדיטציה. שלום ילדים, עכשיו נתרגל מדיטציה. שבו בנוח או שכבו, עצמו את העיניים ונשמו נשימה עמוקה. הוציאו אוויר מהפה לאט לאט. עדיף לעצום עיניים, אך תוכלו לפקוח אותן מתי שתרגישו שתרצו. אם תרגישו שאתם רוצים להרדם, זה בסדר. אז בואו נתחיל. דמיינו שאתם יושבים בתוך בועת סבון ענקית וקסומה. ראו את הצבעים המנצנצים של הבועה. הרגישו את המרקם הרך והנעים שלה. הקשיבו לצליל העדין של הבועה כשהיא זזה. הבועה עוטפת אתכם, מגנה עליכם, ונעים לכם שם. המשיכו לנשום. שאיפה פנימה מהאף, ונשיפה החוצה מהפה. ושוב שאיפה פנימה מהאף, ונשיפה החוצה מהפה. כעת הבועה שלכם מתחילה לרחף. דמיינו שאתם רואים את עצמכם מבחוץ, רגועים ומחייכים בתוך הבועה. כל דאגה או מחשבה לא נעימה הופכת לפרפר צבעוני שאף הרחק הרחק. הבועה מתמלאת באור זהוב. בכל פעם שתדמיינו את האור הזה, תרגישו רגועים ובטוחים. ככל שאתם נרגעים יותר, הבועה נעשית יותר יציבה. ככל שהבועה יציבה יותר, אתם מרגישים יותר בטוחים. הרגישו איך השלווה מתפשטת מהלב לכל הגוף, כמו גלים באגם שקט. שימו לב לתחושת השלווה בלב שלכם. היא מתחילה כנקודה קטנה וחמימה. עכשיו, דמיינו שהשלווה הזו היא כמו טיפת צבע כחול בהיר שנופלת לתוך אגם שקט. ראו איך היא יוצרת גלים עדינים שמתפשטים החוצה. בדיוק כמו הגלים באגם, הרגישו איך השלווה מתחילה להתפשט מהלב שלכם. היא זורמת למעלה אל הכתפיים, מרפאה כל מתח שהיה שם. היא זורמת למטה אל הבטן, ממלאת אותה בתחושה נעימה ורגועה. היא ממשיכה לזרום לזרועות ולכפות הידיים, מרגיעה כל שריר בדרך. היא זורמת לרגליים ולכפות הרגליים, נותנת תחושה של יציבות ורוגע. לבסוף היא מגיעה לראש, מפזרת כל מחשבה מטרידה ומביאה בהירות ושקט. הרגישו איך כל הגוף שלכם מלא עכשיו בתחושת שלווה ורוגע, בדיוק כמו אגם שקט ביום שמשי. נשמו נשימה עמוקה ותנו לתחושה הזו להתעצם עוד יותר עם כל נשימה. זכרו את התחושה הזו. בכל פעם שתרצו להרגיש כך, תוכלו לדמיין את הטיפה הכחולה נופלת ללב שלכם ומתפשטת בכל הגוף. לאט לאט הבועה נוחתת. הזיזו מעט את הידיים ועכשיו את הרגליים. לאט לאט פיקחו את עיניכם
לכאן ועכשיו. הטיפה הכחולה והבועה יחכו לכם בכל מקום, מתי שתצטרכו אותן. מאחלת לכם חיים קסומים. קרן דקה.